מה המצב? שמעו סיפור. לפני המון שנים, מה זה המון שנים? כשהתחלתי לנגן, בגיל 14, 13 התחלתי לנגן, בגיל 14, 15, אז למדתי אצל מורים פרטיים, לימדו אותי קצת אקורדים, ובאחד מהחוויות שלי, אני זוכר שהלכתי מול בקונסרבטוריון, וקיבלתי, לא זוכר איזה לוח תווים, הסבירו לי איזה תווים זה מה, ואיך צריך לנגן, ואני זוכר שמאוד מאוד לא התחברתי למה שלימדו אותי שם. עכשיו, אחת הסיבות שלא התחברתי למה שלימדו אותי שם, כי המוזיקה שלימדו אותי שם לא הייתה כל כך קשורה לדברים ש... צריך ידע מוזיקלי. לא שאתה אוהב את זה אינטואיטיבית, לא שאתה צריך איזשהו ידע מוזיקלי מסוים, כי לפעמים נותנים לך כל מיני, אני יודע מה, מוזיקות מתקופות שהן ממש 200 שנה אחורה, 300 שנה אחורה. וכמו שהיום אתה משמיע לחבר'ה צעירים, אני יודע מה, מוזיקה של דייר סטרייטס, או של, אני יודע מה, AC/DC, אז אומרים לך, מה זה השטויות האלה? לא שטויות, אבל מוזיקה, אני יודע מה, של דיקסי משנות ה-40, לא תמיד מדברת לאנשים היום ששומעים רק, אני יודע מה, לא כולם, כן, אבל האוזן התרגלה לשמוע צילים יותר אלקטרוניים, יותר מוזיקה, איך אני אקרא לזה, היפ-הופ, מוזיקה טכנית, טכנו. בכל אופן, מצאתי איזה קטע פה, מאוד פשוט, בתווים, ופשוט התמוגגתי. היום גם גיליתי שעם הזמן, הפחד שלי מתווים קצת ירד, ונורא שמחתי שצריכתי לנגן את זה. זה קטע נורא נורא פשוט. כאילו, מבחינה טכנית אני יודע את הכל, אבל לקרוא את זה ולנגן את זה, זה היה בשבילי חידוש. והרגשתי פשוט כיף, אז אני רוצה לנגן לכם את זה. אחרי זה אני אגיד לכם איך קוראים לזה. בואו נראה. זה מאורו גיאוליאני, והקטע נקרא מודרטו. אבל איך אני יודע שאומרים את זה מודרטו ולא מודרטו? כי זה נשמע לי ככה, מודרטו. אין לי מושג מה זה אומר. אוהה!